אין סיכוי בחיים זה אוסביו. טוב, אחרי הסרטון של היום אני שוקל לפרוש מיוטיוב. וואלה, מה שאתם הולכים לראות בסרטון הזה ממש לא נעים לי להראות לכם. באמת חבר'ה, באמת, פתחתי 5 חבילות של אייקונים ועשיתי איזה 10 מיליון קוינס. אז חבר'ה, אני מבקש את סליחתכם. ואם אתם רוצים שאני אמשיך להיות ביוטיוב, חבר'ה, בואו נגיע ל-10,000 לייקים על הסרטון הזה ובואו נגיע ל-82,000 סאבים. סומך עליכם, אוהב אתכם, מקווה שלא תאכזבו אותי. יש לנו 5 פיקים של אייקונים, ותראו מה הכנתי. לא, זה מחבל גיימינג. תראו מה הכנתי לנו, אולי זה יביא את המזל, אחי. אולי זה יביא את המזל. בוא נתחיל, אחי, בוא נתחיל. יאללה, יאללה, בלי חניקות. חבילה ראשונה. בוא נראה את הדגל. אומייגאד! אומייגאד, אחי! יו, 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 יו. זה בטוח דאב אחד מהם, בטוח, אחי. ארגנטינה, בבקשה, בבקשה. בבקשה. אימאלה. אוי ואבוי. אוי ואבוי, אחי. אוי ואבוי. ועוד 88 הראשון. אוי ואבוי. צד שני אולי, צ'אט, צד שני אולי. רגע. רגע, רגע. יאללה. בבקשה, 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 בבקשה. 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 או! אובר מרס, אחי! אוי אוי אוי, זה לא טוב. זה לא טוב. בבקשה תהיה R9 או פלא. בבקשה תהיה R9 או פלא. צ'אט, מי זה יכול להיות הברזילאי? עכשיו אני פותח מלמטה, צ'אט. מלמטה, אולי זה ישנה את המזל. בבקשה, ברזיל, אלוהים, בבקשה. בבקשה, אחי, בבקשה. לא, לא טוב. לא טוב, לא טוב. 90 שוטינג, אוקיי? אומייגאד! מי זה? או! R9, אחי! R9, אחי, let's go! לטס גו, אחי, למה לא המידל, אבל אלוהים, למה לא המידל? למה לא המידל, אחי, אבל אני אומר, אתה יודע, אחי, זה R9. בסה שזה הבייבי, אבל זה נשאר R9, אחי. אומייגאד. אומייגאד, אחי. פיק ראשון, חברים. דאב, דאב, דאב. יאללה. פיק שני. בבקשה, אלוהים, עוד פעם ברזיל, עוד פעם ברזיל, אחי. עוד פעם ברזיל. עכשיו פלא. עכשיו פלא. קאמן, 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 קאמן. אוקיי, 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 אוסביו? אוסביו, אחי? צרפת ופורטוגל, אחי. בואו נתחיל בצרפת, עוד הפעם. בואו נתחיל בצרפת, נתחיל בימין, אחי. בבקשה. בבקשה, תהיה טוב. לא טוב, לא טוב. לא טוב בכלל. לא טוב בכלל. יאללה, איטליה, איטליה. איטליה? לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא טוב, לא טוב. אין סיכוי, אין סיכוי, זה אוסביו. אין סיכוי בחיים זה עושה ביו. אין, אין סיכוי. אומייגאד! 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 אומייגאד, אחי! אומייגאד! לא נכון, לא נכון, אחי, עושה ביו! מה אני רואה? מה אני רואה, אחי? אומייגאד! What the fuck, חבר'ה, תעשו פה לייק עכשיו! 3,000 צופים תעשו פה לייק עכשיו! למי שלא יודע, חבר'ה, כעס לי עלייב עכשיו, והתחלתי אותו שוב! וזה הביא את המזל! שתי פיקים ראשונים, R9 ואוסביו! וואו, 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 אחי, פאקינג אוסביו! אימאלה! איזה התחלה, אחי! איזה התחלה! אימאלה, אחי, אוסביו ו-R9, שתי פיקים ראשונים. אפשר לסגור את הסרטון הזה, חבר'ה, אפשר לקפל. חולית? ויירה מיד? מה הבא בתור, צ'אט? יאללה, פיק שלישי, חבר'ה, פיק שלישי. אם עליה אם יוצא פה עוד משהו דאב אחי, אני אוכל תסביך. לא, זה כבר לא טוב. זה כבר לא טוב, רק אם זה בוטרגרניו בטעות. זה לא טוב, זה לא טוב. זה לא טוב. טוב, יאללה, בוא נראה את הגרועים האלה, בוא נראה. אנגליה. באונס. גרוע. איטליה. בג'יו. תן לי בוטרה. פרננדו טורס. וואלה, בסדר. וואלה, טורס סבבה, לא ישקר. טורס יכול להיות סבבה, את האמת. לא כזה גרוע, לא כזה גרוע. ניקח את זה. ניקח את זה. אימאלה, תראו את השתי אלה. איזה חצוף אני, באמא שלי, איזה חצוף. איזה חצוף שאני עושה את הסרטון הזה. איזה חצוף אני. כמה עולה אוסביו? רגע. אומייגאד.
אוהו מיי גאד אחי. זה פיק טוב, הנה לחצתי על הכפתור של EA. עוד שתי פיקים חברים, אם עדיין לא נרשמתם, לא עשיתם פה לייק, תעשו את זה עכשיו. פיק הבא, אני פותח עם האף אחי. לטס גו. רגע, עוד ברזיל, אימא לי, פלא. אימא לי, אחי. בוא נעביר את הספרד הזה. ראול, סבבה. גרמניה לא מעניין. רק אם זה מתאוס, אחי. רק אם זה מתאוס, בטעות. בלק, לא מעניין. לא מעניין. יאללה, בבקשה, מגיע לי, בבקשה. 82, אוקיי. אוי ובוי. מי זה? קפו, אחי! אוקיי, קפו, אחי, דאב! לטס גו! אומייגאד, אחי, מה זה? מה אני רואה, אחי? וואו, קפו אשכרה. אוקיי, אחי, כמה עולה קפו? לטס גו! נוסיף את קפו לקבוצה. אימא לי, אחי, מה אני רואה? יאללה, אחרון, בבקשה חולית, בבקשה אלוהים, בבקשה חולית. אני פותח ומסתובב, יאללה. תן לי דגל טוב, בבקשה. אומייגאד! רגע, זה לא דופליקט, יופי, זה לא קפו? זה לא R9 בייבי. אימאלה, צ'אט תעשו לייק, מי משלים, מה אני רואה פה? בבקשה, צ'אט, ימין או שמאל, צ'אט? ימין. יו, בבקשה, פלא. תהיה גבר. אומייגאד! אומייגאד, אחי! אומייגאד! רגע, לא נגמר, צ'אט! לא נגמר, יש לנו עוד ברזיל, רגע, מה אני רואה פה? חבר'ה, יש פה 4,000 צופים, אני לא יודע איך אין פה 4,000 לייקים! אוסביו, R9, קפו, רונלדיניו, וזה עדיין לא נגמר, חבר'ה, תרשמו לערוץ עכשיו! איטליה, לא מעניין, אחי. פירלו, בפעם ה-700, לא מעניין. יאללה, ברזיל אחרון. מי זה? בבקשה, אלוהים, בבקשה. בבקשה, מישהו טוב, בבקשה. אימאלה. לא! קפיטה, תהיה גבר. אבל בסדר, יש רונלדיניו, אחי. בסדר, יש רונלדיניו. רונלדיניו יותר טוב, אחי. רונלדיניו יותר טוב, בהרבה, אחי. אימאלה, אחי. גם כפו 90, אחי, זה דאב, זה ביג דאב, כפו 90. אבל רונלדיניו, אימאלה, אחי. מה אני רואה? מה אני ראיתי עכשיו, חבר'ה? כמה... וואו, אחי! 2.5 מיליון קוינס. רונלדיניו, 2.5 מיליון, אוסביו, 3.5 מיליון, R9, כמה עולה R9? כמה עולה R9? 1.5 מיליון, כפו 500,000. וואו, תורס כמה עולה? 350,000 קוינס.